עלינו שם ימינה וצועק לך, בשני תעלה! לקחנו שמאלה למעלה. Yeah.
כיף, זה כיף. איזה מסלול פצצה. אה? וואו, איזה מסלול. טוב, אה? פצצה. אתה יודע שעברנו בעשרות סינגלים שחתכו אותנו? כן, כן. אני גם פיתחתי לי הרגל, כל הזמן להסתכל. כל מה שאני חותך משהו מסלול, אני תמיד להסתכל ככל השבילים. בדיוק. אתה לא מבין כמה סינגלים עברנו בדרך. מלא. אחי, יש חותכים את ההר ככה בדוך, יש כאלה בזיגזגים. וואי, איזה מקום כיפי. אה? אתה כל הדרך מעמידה, זה משהו, אני לא מצליח. אני רגל לך, אני הייתי כמוך. הרבה יותר קל למצוא את הברקס רגל, שאתה מחבק את המחל. הברקס רגל, אתה כאילו קצת ככה, קצת בפנים, ואתה כל הזמן נעים לך פה, אתה מרגיש אותו. לא, אני מרגיש, אני לא יודע, אתה יודע, אתה... לא. זה הקטע של הגז, שלום. בוא, בוא תראה איזה יופי. בוא נמצא איזה מקום צל. זה באוהלים בצבא. אה?
בא עם רחפן, אמרת לי, אני זה הייתי בטוח שאתה בא, אני לא, לא, לא ידעתי למה, מה לצפות פה, אז אמרתי, אני לא, אחרי מה שהיה לי מדבר יהודה שם. תקשיב, רון, אני אומר לך, מה שאתה רואה פה, תסתכל רגע, אתה רואה פה תייר, תסתכל עכשיו, בוא תראה, תסתכל שנייה מעבר לאופק, מעבר לאורנית, אתה רואה שיש שם שביל לכיוון ההר? אה, כזה עולה, כן, ככה. אתה מצליח לראות עולה כמו נחש? היה לי קשוח, לא? לא, זה לא שביל קשוח, אבל once אתה עולה את השביל הזה? כן, הוא ישר, עולה שמאל לטיפה. מתחילים אינדורו בראש העין. אבל תקשיב... אה, ראש העין זה איפה שרצים ללכת בהתחלה. עכשיו אתה לא חייב להתפוצץ שם. רגע, רגע. שאני אחי לא רוצה. לא, לא. אבל הם... הם פצצה. כן, אבל הם נורא קטנים ו... וואו. פצצה, הם פצצה. רוצה להגיע ל... מה שיש נורמלי, הנה, אפשר להגיע לזה, אבל תסתכלו להגיע לזה. אגב, בוא נראה את זה. לדעתי הם יותר טובים ממה שהם היו לפני חודש. כי הם כבר, הם טעים מאוד. הם בשלים. טעים, אבל לא מתוקים רצח האלה. הם לא מלאים מיץ כזה. הם בשלים אובר כבר. אגב, אתה יודע מה עושה? אני הכי גמישה? לא, גם אצלי קשה. אגב, אתם יודעים שזה סוכן. מה זה? זכרת על זה שאתם שמים לוחית? איזה רבי, עצר אותי משטרה במדבר יהודה, בכניסה, בדיוק מול התחנה משטרה, חסמו לנו את הכביש ככה. אסור לכם לנסוע על הכביש, אמרו, כלים רישוי. מה רישוי? זה כלי שטח, אמרו, תקשיב, יש לי מדבקה של טסט. אז תראה, יש לי מספר, יש הכל מסודר, יש לי מראה, לא משנה, דיוקים אין לי. הם חווים קרים, הם חכלו. כן, בסדר. אמרתי לו, הכל מסודר וזה בדק, יאללה, תהנו. בדק לנו ראשונות, בדק ראשונות של הכלי, הכל. אני חייב לשים להם וינקרים שאני אוכל לצאת מהבית, לתרגל יותר וזהו. אסף לא היה, אני רוצה שמשהו מתפרק. שאני אצא מהבית, אני יכול להגיע ישר לסופר, למקומות נו. תשים זה, יש היום וינקרים עם לד קטנים, הם כאלה גודל. יש כפתור לד. לא רואים אותם, לא רואים אותם, ואתה מצמיד אותם כאילו לכלי. אז אני אגיד לך, מתחיל סיוט, היה לי זה. עניתי למחרשה את המטולש הזה, עם איתות בפנים. לא ראיתי אותו, בדקתי את זה. הווינקרים כולם עובדים, הבעיה היא עם זה, עם הברקס. אה, באמת? כאילו יש עוד איזה פלאג אחד, צריך לראות לאן זה לחבר אותו. סקה? בוא נעשה תמונה כולם ביחד עם הכלים ככה. תמונה של המפגש. טוב, טוב. נעמוד שם. תעמוד שם רגע. אגב, תדעו לכם, זה אחלה תרגול לרכב במקום כזה. השבילים האלה של איילון זה חרטה. איך הוא מצלם? בווידאו, ואחר כך אני עושה לחידה. הוא מעבב אדום? שהוא לא מעבב אדום. אני לא רואה, אני לא רואה. שנייה. אה, הוא מעבב, הוא מעבב. רואים, רואים, רואים. מעבב, מעבב. בגיל שלנו אתה אומר לו מעבב, אנחנו לא רואים כלום. לא רואים, לא שומעים. רגע, שנייה. אתה יודע אבל מה עושים לסרטונים האלה, אנשים? הנה, עכשיו זה שעבדתי שעתיים וחצי. רוצה כזה תחום, הוא אומר לי, הרגת אותי, מה זה הדבר הזה, הוא אומר לי. תהיה פצצה. אני 20 שנה רציתי להיכנס לתחום, 20 שנה לקח לי. אני 10 שנים מתלבט, ואמרתי, זהו, ועברנו לפה לפני שנתיים. שזה דורש, אתה אומר. כן. אה, אתה גל ממש כאן? באורנית. אני גר באורנית. אה, אורנית, אוקיי. Yeah.
תעלייה מפה שהיא מאוד מאתגרת מלמטה. אוקיי. זה המצפה. כן. וואו, זה יופי, וואו. תקשיב, מקום, בפרצוף. רואה את כל הסינגלים. כן, כן, למטה, כן. תקשיב, מלא, יש לי בטונות. איזה מקום. עולה על הגדר. תקשיב, אתה מגיע עד בעת השמיים. אנחנו נעשה את זה לאטה, בסדר. נעשה את זה יום אחד. Yeah.
למעלה. ככה יש לי סל לפניי לצלם אותך קצת. סל לפניי לצלם אותך.
Thank you.
יואו, איזה צחוקים. אתה לא מבין? חשבתי שאתה אבי. חשבתי שאתה אבי. שמת לב שבאופנועים KTM זה כמו אפיק. פעם בשנה שאני ככה, אתה יודע. רכיבים עוזבים פעם בשנה. איי, איזה... רכיבה, רכיבה, כן. שעות. זה רן הגדול, המדריך שלנו להיום. בקטנה. אחלה בן אדם. בקטנה. תותח. 50 שעות, בוא נעד. אפשר להגיד שהוא אלה לשנינו את הביטחון. איך? 50 שעות אם אני אגן לרמה שלך. כי רחבו איתי חבר'ה... זה... כל הזמן לומד. אני מנסה, לא יודע, אני לא מצליח.